שלוש דברים שמוציאים את האדם מן העולם, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הוא לא בעולם הזה, הוא מחוץ. אתה רוצה לחיות? תעמיד את עצמך, תעמיד את העצמיות שלך, את כל התאוות שלך על התורה ואתה מושלם. כדאי לך, בלי תורה האדם הוא יותר גרוע מבהמה, כך כותב המסילת ישרים. ומי שיאמר, מי שיבוא אליי יגיד לי, הרב, למה אמרת את זה? אל תבוא אליי בטענות, אתה הולכת לקבר של הרמח"ל, תגיד לו למה אמרת. אז אם משה חיים לוצאתו, כותב האדם יותר גרוע מהבהמה. שימו לב רבותיי, סביב רשעים התהלכון, אומר הפסוק. מה זה סביב רשעים? יש להם מחוגה, ציר קבוע. אוכל, שותה, יושן, עובד, אוכל, שותה, יושן, עובד. למה אתה אוכל? שיהיה לי כוח. בשביל מה אתה צריך כוח? בשביל לעבוד. מה צריך לעבוד? שיהיה לי כסף. מה צריך כסף? בשביל לאכול. מה צריך לאכול? בשביל לי כוח. מה צריך כוח? בשביל לעבוד. מה צריך לעבוד? בשביל לי כסף. מה צריך כסף? בשביל לאכול. לאכול? מדרוב. זה היית נולד סוס, היה לך הרבה יותר, אתה יודע שהיא פעם ביום, והיית רגוע. חמור היית עושה אחד ונגמר השכת שלך. אני וחמורי נאכל בבוס אחד, זה אתה והבהמה, ומותר האדם מן הבהמה, זה יותר טוב להיוולד בעל חיים. הלו, לבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה לדין דין וחשבון, יש לך נשמה טהורה וקדושה שבאה מן העליונים ומזונה ורוחניות. ומזונה של הנשמה היא תורה, ומזונה של הנשמה היא מצוות ומעשים טובים שמסגל לאדם לעצמו כאן בחיים חיותו בעולם הזה. אשרי אותו אדם שמשכיל, אשרי משכיל אל דל ביום רעה ימלטהו השם, אשרי משכיל אל דל, זה אותו אדם שמשכיל לאותה דלות שמחכה לו לאחרי 120 שנה ביום רעה, וגם רשע ליום רעה. מה זה רע? זה הגיהנם. ביום רעה ימלטהו השם, אתה ברחת מהגיהנום, אתה הלכת לגן עדן. אשרי משכיל אל דל, על הדלות של העולם הזה הוא משכיל, על דלות הגוף הוא משכיל אל דל. דע לך, הוא משכיל לדחות את דלות הגוף ביום רעה אם לתהו השם. תדע לך בן אדם, החיים עוברים ככה, ראית מה עשיתי? ככה זה יותר מדי לאט, זה הרבה, זה הרבה יותר מהר מככה. אתה תעיף עיניך בו ועינינו, תהיה חכם ותנצל אותם נכון, אל תסתכל רק על הנאות רגעיות, זה נקרא למות. תחיה בן אדם, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. מי שממית את הגוף הוא אדם חי, מי שמחיה את הגוף הוא מת.